היום, על לאורך, ושיננתם לבניך ולטבם, ושזכך בביתך ולזכך לדרף, ולשופך, ומחורתם לאורך, ולשופך, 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 No lo voy a ver, eso es un segundo. Uno sabe más de 100 años de אשר אלוהי נותן לכם סמכת אליכם וקראתם אותם ואותם אליכם והיו לתותם פותם אליכם ומתם אותם ואת בניכם הרבה פעם בשבתך בביתך ובלכתך ודרך ושוכבך ובקומך